טוב. מה? תספר לי קצת מה הרגשה שלך איתו. האמת שאני, אם אני לא טועה, יש לי כזה בבית גם, הוא מאוד דומה, אז אני ישר מאוד מתחבר אליו. יש לו סאונד חם ומתוק כזה, ואני אוהב את זה מאוד. וזה יהיה תוספת מדהימה לבית המדינה. ממש. מהחוויה שלי בבית העמודים, שזה מקום מדהים למוזיקאים ולקהל, אז זאת אומרת, כל פעם שנוסף שם משהו כמו פסנתר או אקוסטיקה, נגיד, שהתקינו, או איזה שיפוץ, זה ממש עוד יותר, עושה את החוויה עוד יותר מדהימה לכולם. אם יהיה לי פסנתר כזה שם כשאני הולך לנגן, אני אהיה מאוד שמח, ונראה לי שכל הפסנתרנים. כי זה באמת, זה טוב, זה יהיה טוב לכולם. אני מעודד אתכם לתרום, כי זה באמת תורם. זה עושה את ה... אם אתם אוהבים את המקום, אז זה מה שצריך לעשות, לדעתי.